יש לנו פה מיטה. אתה יכול להעריך את החולה? בית החולים שיבא, בית החולים הגדול בישראל. כבר שנים שאנחנו מסקרים את העומס בחדרי המיון, את המחסור במיטות האשפוז, את הניתוחים שמתבטלים בגלל המערכת המורעבת. אבל השבוע אנחנו יורדים לעומק, לקושי ולמורכבות שבניהול בית חולים. ראינו איך הניתוח של אורי נדחה שוב ושוב, רק כי אין מיטת טיפול נמרץ פנויה. ראינו איך מבחני הניקיון מוכמנים, מעכבים את המעבר מהמיון למחלקה, וראינו גם איך בדיקות הדם שלנו מפוענחות ללא מגע יד אדם. אז נכון, כשבית החזה של אורי פתוח באמצע ניתוח לתיקון מסתמים בלב, טיל בדיקות הדם שלו, שנוחת במעבדה דחוף יותר מזה של מאושפז במחלקה. אז בינתיים אורי יצא בשלום מהניתוח. רגע לפני שנעמיק את ההבנה של התהליכים מאחורי הקלעים, חייבים לדרוש בשלומו, וגם להראות לו תיעוד מיוחד שהכנו לו ממהלך הניתוח. פחות מ-24 שעות אחרי הניתוח. נכון. איך אתה מרגיש? בסדר. אתה רוצה לראות את הלב שלך? כן, בוודאי. יאללה. אורי השתחרר בעוד כמה ימים מבית החולים. את המסע לכאן, כמו חולים רבים, אורי התחיל דרך המקום הכי מורכב שיש. חדר המיון הכללי. דימום מוחי. מכניסה ל-13. יואו, עוד בצקת, אין לנו עוד חדרי אלם. אתה רוצה לחדר? כן. עוד יום עמוס במיון. כמה עמוס? הכי שאפשר. כל כך עמוס עד שהחולים מיואשים, הצוותים מותשים, ובני המשפחות והמלווים עצבני. מנת דם. זה תמונה יומיומית פה. יש שמועות שסגרתם את המיון? פרמדיקים של מד"א מספרים על שאתם סגורים. אבל אז זה מתנקז אליך. כמו ששמעת את הפרמדיק אומר קודם, אנחנו נביא אותו או לשיבא או לתל השומר. במיון השוכבים יש לנו 43 מיטות פה ועוד 5 חדרי הלם. אנחנו משחקים בג'אגלינג. אחד יוצא לצילום, המיטה מתפנה, מכניסים חולה חדש, הוא חוזר מצילום, מוציאים זה, אנחנו בשיטת הסרט הנן. לא תמיד החולים מבינים, וגם כשמבינים זה לא פשוט. קחו למשל את יפה, בת ה-72, שהגיעה לכאן עם כאבים בחזה, ונמצאת פה כבר 6 שעות. עשו לי צילום ובדיקות דם וזה, ואני עד עכשיו מחכה. פשוט פינו אותי מהמיטה, שכנראה היה מקרה שהיו חייבים את המיטה. והייתי בפרוסדור, לא הייתי ב... ואפילו רופא בדק אותי בפומבי. הוא התנצל, אבל זה לא הכי נעים. ועד עכשיו אנחנו פה. יפה לא במצב קשה, היא יכולה לשבת, ולכן הוציאו אותה ממיון השוכבים. היא בוודאי לא זקוקה לחדר הלם, ולכן כעת היא ממתינה. זה לא הכי נעים לחכות כל כך הרבה שעות לשבת על ספסל, אבל מה אפשר לעשות כשיש מקרים יותר דחופים? יפה אמנם לא יודעת, אבל אורלי, האחות הראשית בחדר המיון, מודעת בדיוק למצב הרפואי שלה. החולים לא רואים הבדל בינה לבין שאר האחיות, אבל יש הבדל עצום. אורלי עכשיו האחות האחראית, שמוטלת עליה משימה מאוד גדולה. בתוך השארת האלונקות האלו מסתתר חולה אחד שהוא בקטסטרופה, והיא צריכה לזהות אותו. אם אתה נמצא פה בכניסה, אז אתה רואה את כל החולים ואין כאילו אתה לא, אין הפתעות, אתה לא מפספס. יותר מ-400 חולים נכנסים הנה מדי יום. תראו איתנו עכשיו איך אורלי, תוך כדי שיחה, קולטת כל הזמן מה קורה סביבה. מה קורה עם כל חולה. אני הולך לראות מה קרה. יאללה. מה קרה, שירה? אורלי ממהרת אל החולה החדשה שבתחילה נראתה יציבה. כמה לחץ דם? היה 71 על 45. תביא לה ביפאפ. בתוך כל העומס, ולמרות שחדר המיון נסגר רשמית לשעתיים כדי להתמודד עם כמות החולים המורכבת, אורלי מצליחה לארגן מיטה בחדר הלם לחולה מבוגרת. מבינה שבכל רגע מצבה עלול להידרדר. לבטנו לגבי החולה, היא מתאימה לאגף. ברגע שראינו שמבחינת הכרה היא מידרדרת, אז ישר לחדר הלם. במבט קצר, קשה להבין עד כמה ניהול המקום הזה מורכב. כמה עבודה סמויה מהעין נעשית כדי שהחולה במצב הקל לא יסבול. כדי שהעבודה תתקתק. ובשביל זה, כדאי להקפיא רגע את התמונה. אני
כל פרט בפריים הזה לא הגיע לכאן במקרה. בקבוקי האלכוג'ל תמיד מלאים. רעד הסטאג'ר לובש מדים מחובסים שהגיעו הבוקר. נייר ניגוב הידיים מוכן. לצוותים יש אספקה של מסכות. המוניטור עובד, הפסולת הביולוגית עובר ריקון כל שעה. בארוניות כל הציוד שצריך כדי לטפל בכל חולה, בלי לעכב ובלי להתעכב. המקום הזה עובד 24 שעות, סוג של בית חרושת. חושבי שצריך לדאוג בעצם לפריטים של 400-500 מטופלים ביום. אין ציוד רפואי, אין ציוד סניטרי. כל הזמן חייבים לטפל טוב ולדאוג שיזרום לכאן, ובעצם תהיה תנועה מתמדת של הציוד לתוך המלרד. כן, זה נראה בית חרושת, אבל כאן לא מייצרים מוצרים, כאן מצילים חיים. בית חרושת שחייב להמשיך לעבוד, כי בעצם חיי אדם תלויים בזה. ובחזרה לתמונה. אנחנו בכלל לא מודעים לאופרציה המורכבת שקיימת מאחורי כל פרט, כולל העמדים הנקיים של האחיות, הסטאג'רים, הכירורגים בחדר הניתוח, וכמובן הפיג'מות של החולים והסדינים. בואו נבקר ביחד במכבסה היחידה בארץ, שכדי להיכנס אליה צריך ללבוש חלוק מיוחד. לפה לא נכנסים בלי חלקות. כן, חייב להיכנס עם חלקות, זה אזור מזוהם. המלוכלכת מגיעה לפה. יש לנו פה מכונת רציפה, כל 5 דקות תא הולך לתהליך כביסה אוטומטי. 72 איש עובדים כאן במערך הטקסטיל, 43 מהם במכבסה עצמה. יש לנו 11 מכונות כיבוס. בסך הכל אנחנו מגיעים בין 12.5 עד 13 טון ביום. גם כשמדובר בכביסה, זה ממש לא כמו הכביסה שאנחנו עושים בבית. אנחנו לא משתמשים באספות כביסה ולא מרחים, הוא חייב לעבור חיתוי. לכל דבר יש תהליך כביסה שונה. כביסה דמית היא הכביסה שלוקחת הכי הרבה זמן בתהליך. זה נשמע טריוויאלי שעל כל מיטה יש סדין נקי ושארז יקבל בבוקר מדים נקיים, אבל זה לא. קיבלתי, יצאתי למקור. שלום ציפורה, באתי להחזיר אותך למחלקה. יופי ציפורה, שלך המשך יום נפלא, רפואה שלמה, בשורות טובות. תודה רבה. לארז מחכה כבר ביישומון מיוחד הקריאה הבאה במקום הכי קרוב למחלקה האורתופדית, אולי אפילו מכאן. כדי שהחולים יעברו מהמיון למחלקה, לחדר הניתוח ולבדיקות האדימות, ארז יצד היום, כמו בכל יום, לפחות 12 קילומטרים. מצוין. אדם זורם, זה חשוב. ואם כבר הזכרנו את בדיקות אדימות, הנה סוד רפואי שאי אפשר שלא לשאול. למה? כל כך קר פה. בגלל המכשיר הזה, שהוא צריך להיות מקורר, אם המכשיר הזה מתחמם, אז הוא לא יכול לעבוד, כן. ואנחנו לא יכולים לעשות בדיקת CT. ובחזרה לחדר המיון. כדי שהתרופה הנכונה תגיע למיון ותהיה זמינה לחולים, נבנה בבית החולים מערך רובוטי ייחודי. תכף נסביר למה כל כך מסובך לתת לרובוט את המשימה של חלוקת התרופות. אבל לפני כן, בוא נכיר את המקום. זה הרובוט? זה הרובוט. יש לנו בתוכו הרובוט מערך ₪65,000 אריזות, שיכול להכין הזמנות ל6 מחלקות בו זמנית. מהמקום הזה יוצאות מדי יום קרוב ל-4,000 אריזות של תרופות. לכל מחלקה יש כאן סימון, לאן זה הולך, יש לנו רשימה כל יום, מה אוספים ולאיזה מחלקה זה מנופק. ועכשיו לשאלה, למה זה כל כך מורכב? כשמדובר בטיפול תרופתי, בלבול עלול לעלות בחיי אדם. וכדי למנוע אפשרות כזו, פותחה כאן שיטה לביקורת אנושית על הרובוט. עשינו בדיקה למשך תקופה מסוימת של כל הפריטים שיצאו מהרובוט לעומת הדרישות שלנו ממנו, ועד היום אנחנו עדיין ממשיכים אחד מהסלים לבדוק בצורה קבועה. להתבלבל כאמור זו סכנה אמיתית, ולא רק שמדובר בתרופות. אין בית חולים שבו חולה לא קיבל טיפול שגוי בגלל טעות, ולא חסרו ניתוחים שבהן בוצעו פעולות לא מתאימות בגלל טעויות אנוש. ולכן הצוותים הרפואיים לא סתם משגעים אתכם, ובכל שנייה שואלים מה שמכם ומה מספר התעודת זהות שלכם. קוראים לך? אורי דגן. אורי דגן. אורי, אני יכול להסתכל את צמיד זהוי שלך בבקשה? תעודת זהות? 1746. תראה לנו את הפעם נוספת. תגיד שם מלא ותעודת זהות. אורי דגן. כן.
כל אחד שמגיע אליו, הוא צריך לוודא שהוא לא חולה נכון. אנחנו מאוד מאוד פוחדים להתבלבל בין החולים. אנחנו במחסן המרכזי של בית החולים שיבא, וכשלא רוצים מצד אחד להתבלבל, אבל מצד שני אסור לעכב טיפול בחולים בגלל מחסור בציוד אפילו הפשוט ביותר, צריך לנהל את הכל, כמו בתיעוד שאנחנו בדרך כלל רואים רק במחסנים למשלוחים אונליין. המחסן הזה מורכב מ-24 רחובות, ומתוך ה-24 הזה, לכל רחוב יש לנו 9 קומות. הבית חולים הוא בית חולים מאוד גדול, הוא כמו עיר קטנה. יש לנו מגדל אשפוז, יש לנו מחלקות חוץ, יש לנו מחלקות ילדים ומחלקות נשים. כל אחד בבניין אחר. מה שקורה במחסן הזה מתועד 24/7 במצלמות. מצלמות כאלה קיימות במכבסה, במטבח, במסדרונות ובשטחים הציבוריים. 2,800 מצלמות פרוסות ברחבי בית החולים, והכל מתנקז לכאן, למחלקת הביטחון. למעט המקום הזה שאף אחד לא רוצה להגיע אליו, חדר המתים. ברגע שהמשפחה מסיימת את הפרידה, מבקשים מהמשפחה אישור להכין אותו ולהעביר אותו למקום הזה. הלקוחות הם לא מתלוננים, אבל אנחנו, מהרגישות שלנו את התחום הזה, אנחנו דואגים שלא יהיו להם תלונות. לצערנו, בשנים האחרונות מחלקת הביטחון מטפלת לא רק בגנבות או בהשגחה על הבטחת המקום הכל כך רגיש מכניסה של גורמים לא מורשים, כאן נאלצים בשנים האחרונות לטפל בעיקר במכה הכי קשה, הכי מטרידה ובלתי מתקבלת על הדעת, אלימות כלפי צוותים רפואיים. הלילה מטופל עיקר הרופא בחדר המיון בבית החולים וולפסון. בני המשפחה של חולה שמת התנפלו באלימות על הרופא והאחיות. מוקדם יותר הערב הותקפו רופא ושלוש אחיות. ואולי בדיוק לשם כך התכנסנו כאן ביומיים האחרונים, לראות יחד עד כמה מורכב, קשה, לעתים סיזיפי, לנהל בית חולים אחד מתוך רבים בישראל. מקום שבו בכל יום מצילים חיים. כן, ההמתנה היא קשה, המערכת מורעבת, חסרים תקנים ותקציבים, יש גם רשלנויות רפואיות וטעויות, ואין ספק שבמקום הזה, טעויות אנוש עלולות לעלות בחיי אדם. תקו רגע, מפית בפנים עדיין. אבל דבר אחד בטוח, ואת זה כולנו חייבים לזכור, בפעם הבאה שאנחנו מגיעים לטיפול רפואי. כל האנשים שנמצאים כאן, 10,000 רק בבית החולים הזה שעובדים במשמרות סביב השעון, ולא רק הרופאות והרופאים, האחיות והאחים שהצדענו להם בקורונה, רובם הם אלה שעומדים ליד מכונות שפולטות חום כדי שיהיה לנו סדין נקי, שמחליפים בלי שנשים לב מדי שעה את ההשפעה הביולוגית במיון, שמנקים את החדרים בחרדת קודש, שמטפלים בבדיקות הדם שלנו, שמבשלים לחולים, או שהולכים עשרות קילומטרים בשבוע עם המיטות וכיסאות הגלגלים של המטופלים, הכל כדי שנצא מכאן על הרגליים, בריאים ושלמים.